חלום מתוק, כתבה ריקי זקן. הנה פתאום לחלום מתגלגל חיוך. פתאום לחלום מתגנבת שמש. מה קרה פתאום? בחלום לא לילה, אלא יום. וחיוך הופך לצחוק, כי בחלום צומח פרח, גבעו לו, ירוק. פרח פורח, ודבורה לוקחת ריח, מסתלקת. והנה באה דבורה אחרת, ואליי היא מתקרבת. פתאום אני לא בורח, מתקרב עם דבורה לפרח, ולוקח ריח. הדבורה אל תוך הפרח צוללת, יוצאת ומתנערת, צוף מלוא ידיים, מכבדת. הנה פתאום, לחלום, מתגלגל חיוך, מתוק, כמו דבש. ביי ביי. השקט בחדר, כתבה ריקי זקן. שקט בחדר, מטפס על קירות, משחק תופסת, נכנס יוצא בין השמיכות. ויש לי כוכב ויש לי פנס, למקרה ששקט נכנס. ויש לי שיר לוחש, למקרה ששקט יבקש. שקט דוהר לו בחדר, בין צלליות צץ ומסתתר, עם בעיה מפלצת גם עליה הוא דוהר. ויש לי משקפת, למקרה ששקט מתרחק, לפעמים את השקט צריך לחפש. השקט בחדר, כן, יש לו זנב, והוא רץ אחריו, מפהק לו ירח, ועייף הכוכב. גם אני מהשקט עייפתי, לילה טוב, פיהקתי, ובשקט נרדמתי. לילה טוב. משאלה בכיס, כתבה ריקי זקן. יש לי משאלה בכיס, אותה סיפרתי בשקט לאור ירח, רק לדובוני שמח.
ודובוני הבטיח שלא יגלה לאף אחד מסביב שיש לי משאלה בכיס. אני ודובוני שמח ואור הירח, כך זה קרה. סיפרתי לדובוני שהתבוננתי החוצה מחלוני. והיו בחוץ הרבה רעשים, וזה חבל, כי מרעשים אני נבעל. ולפתח חצו בלונים את השמיים חיש, ובאותו הרגע קפצה לי משאלה אל תוך הכיס. הלוואי שתמיד יחלוף בלון כאשר אני מציץ מהחלון. מר כוכב וגברת לב, כתבה ריקי זקן. מר כוכב וגברת לב נפגשו לעת ערב. מר כוכב הבהב, קרץ אל גברת לב, לקח ידה והם יצאו להסתובב. גברת לב מחייכת חיוך אוהב, מפזרת לבבות לכל מי שמתקרב. מר כוכב זוהר, כל צעד שלו מאיר כוכב אחר. מר כוכב וגברת לב בשביל מואר צועדים בלי לחשוב על המחר. טוב, היא אמרה לו, לילה טוב, הוא אמר. פיג'מה של אלופים, כתבה ריקי זקן. נלבש פיג'מה נעימה עם חייכנים בכל פינה. עם פיג'מה כזו על בטוח, נעוף בחלום על גבי הרוח. הרוח תתגלגל מצחוק כשהיא תראה את חייכני הפיג'מה מרחוק. עם פיג'מה כזו לבטח, כל חלום רע אפשר לנצח. עם פיג'מה כמו זו מלאה חיוכים, כל החלומות הרעים מיד בורחים. אפילו אם פתאום ייכנס לחלומי ענק, גם הוא יראה את הפיג'מה ויצחק. מין פיג'מה כזו נעימה עם חייכנים בכל פינה. פיג'מה כזו של אלופים, רק עם פיג'מה כזו עפים. לילה טוב.
כנפיים של מלאך, כתבה ריקי זקן. לאימא, כסינה אימא, ותני נשיקה לחלומות טובים. תני ליטוף, זה מרדים. אחת או שתיים, כך צונחות לי העיניים, ופתאום את אימא עם כנפיים. את אימא עם כנפיים קסומות, היודעת לעוף בתוך חלומות. אימא, יש לך כנפיים, את עפה כמו יונה, ובשמיים אימא, את די קטנה. עכשיו את מבינה, רואה, אמרתי לך, את לא סתם אימא, את אימא, מלאך. לא היית בטוחה שאמרתי שאת יכולה לעוף כמו גדולה. ועכשיו שאת עפה, ספרי, האם אי פעם יהיו גם לי כנפיים כמו שלך? כי יש לך אימא כנפיים של מלאך. לפעמים אני מצחיק, כתבה ריקי זקן. לפעמים אני מתוק, כמו אפרסק בקיץ. לפעמים אני חמוץ, כמו לימון על זית. לפעמים אני מפולפל, אולי כי אכלתי פלפל, ואולי חריף ודי, כי הפלפל היה חריף מדי. לפעמים אני מבולבל, כמו שמש בחורף. לפעמים אני קשה כמו בלחם. לפעמים לא מבטיח כמו גרעיני אבטיח. לפעמים אני שמח כמו שפן על הירח. לפעמים אני מרוח כמו שוקולד על פיתה רותחת. לפעמים אני מאוהב כמו עלה שלכת בסתיו. לפעמים אני חולם כמו מה שקורה לי עכשיו. לפעמים
לילה טוב, אבאלה. כתבה ריקי זקן. אבא, שב קרוב, ספר סיפור ללילה טוב. ספר על אופנוע הנוסע לחלל. ספר האם על הירח צומחים פרחים בכלל. ספר לי אבא סיפור לילה טוב. ספר האם כוכבים יודעים לחשוב. והאם אי שם במרחב ישנו כוכב החושב עליי. האם אי שם במרחב מחכה לי כוכב שובב. האם כוכב יודע לספר האם הוא הולך לישון או נשאר לו ער? אבא, ספר. על אור לבנה המאירה את החושך בשמיים. אבא, ספר לי עוד, אפילו שנעצמות לי העיניים. כך אקח את קולך אל תוך חלומי. לילה טוב, אבאלה שלי. חלומות נעימים. כתבה ריקי זקן. הס ילדון מושכב לישון. לילה טוב, אומר שעון. חלומות פז, שינה מתוקה. הנה נשיקה רכה וסמיכונת מחכה. התכסה ושכב לישון קטוני. הס ילדוני נומנים, שיהיו לך חלומות נעימים. תוכל לחלום על בלונים. איך אתה מחזיק אותם ביד ומשחרר אותם לשמיים, אחד אחד. חלום על בלונים שעפים, מרחפים בין כוכבים צפים. ובלון אחד שמח הולך לישון ליד ירח.
הבלון של חגם עצם עיניים ונרדם. הס ילדון מושכב לישון. הס ילדוני, נומה, נים, שיהיו לך חלומות נעימים.